בוקר טוב. בוקר טוב, וואי. היום עושים אתגר 24 שעות. Oh God. עוד יום הולך? על מה הולך עכשיו היום שלנו? לא, היום נראה לי שאתה תאהב. סיכוי. חיפשתי באיביי, חיפשתי בכל מקום, כי טופקיק נתן לי לטעום את זה פעם אחת, וזה הדבר הכי טעים שהיה לי. אחד מהקופסאות שלו. והפעם, נעשה את זה. מה זה? 24 שעות אוכל של אסטרונאוטים. What? יש לנו דיסקורד ואינסטגרם וחנות irachan.com, קישורים פה למטה. אולי תמצאו שם משהו מעניין. Made in USA since 1974. Astronaut Neapolitan ice cream sandwich. זה גלידה. אז אם אתה זוכר שעשיתי פתיחת קופסה של טופקיק? לא, אני זוכר שאפילו סיפרת לי על זה. זה ארוחת בוקר שלנו, אם אתה פותח את זה. לא בטוח. אני מקווה שזה יהיה טעים כמו שהם מביאים את זה. יש רק אחד. אוקיי, תיזהר, זה ממש מתפורר. אוקיי. אוקיי, תפתח. מה, את בטוחה שזה אכיל? זה נראה כמו קרקרים. לא נראה שאתה פותח את זה, לא? אולי כן. אוקיי, זה אמור להיות אייס קרימס. רגע, בוא נראה להם. שישבר. זה כאילו, אמור, לא אמור להיות, זה אמור להיות אייס קרים סנדוויץ'. זה לא קר. יא. איך זה גלידה? זה מזכיר לי את החטיף נשיקות. מכיר את זה? זה טעם של גלידה, אבל. מה? אבל... היה לי כזה, אבל בלי אוגיות. אני שיתפתי את זה בלי אוגיות. וואו! קח ביס גדול. זה טעים! זה ארוחת בוקר שלך, תהנה. אני רוצה עוד! אני רוצה שזה יהיה חלק מהחיים שלי! נכון, פעם. תם כבלינה. זה מדהים! זה הגלידה הקלאסית הזאת שיש שלוש צבעים, ורוד, חום ולבן. אומי גאד, זה ממש טעם של גלידה. יא, נכון חטיף טעים? I'm a spaceman. טעים. הוונילה כל כך טעים. הכל כל כך טעים. אוכלים את זה כל היום? לא, זה ספציפי, אבל יש אוכל אסטרונאוטים. ממש קרונצ'י. מי שלא טעם את זה חייב עכשיו ללכת ל... מה, לירח? לקנות את זה. לאיביי. אני חייב לדעת מה עוד אוכלים היום. אני חייב לדעת. אתה לא רוצה להיות מופתע? טוב, טוב, רק תראי לי מה האורך הבא. זה החטיף הכי אהוב עליי, אי פעם. אומי גאד. כמה קלוריות זה? זה כל זה היה, 456. אוקיי, אז שנינו. עוד אין לה פתח. חשבתי שזה איפור. זה לא. What the hell, dude? תראה להם, הם לא רואים כלום. זה בורשט. כן, קניתי בורשט. בשפורפרת. זה ברוסית עוד. את זה גם קנית מאמריקה? מאיביי, לא יודעת אם אמריקה או מה. לא, זה, כל זה רוסית. אז קניתי אוכל אסטרונאוטים רוסים! אנחנו קוסמונאוטים. אני חייב לפתוח. תראי מאוד. אז מותר לי לראות את הכל? יאללה, בוא נראה. בוטן! מה הייתי מתרגשת? מה זה? מה זה? קוטג' צ'יז עם סי בוקתורן? מה זה? קוטג' צ'יז? אין עוד. אני מרגישה שזה לא יסביר אותנו. זה מה שאנחנו אוכלים? נראה לי זה לבן אדם אחד כל זה, לא? מחכים לארוחת צהריים? בואו נאכל צהריים. מה בחרת? אנחנו עם בורש. בורש. זה היה, הגלידה הייתה טעימה כל כך, אבל זה רק עשה לי חור בבטן. אני רוצה עוד אוכל. לא, לא, אני מתה מרעב. וואו, הדלת פתוחה. יא, אבל היא אוהבת את הדלת הזה. היי, תיבאי. יביי, פוקוז'נה. זה משחת שיניים. כן. מגניב. אני מתלהב, אני מתרגש. כן? אני רעב, תביא, תביא. אני היית רוצה לנסות אמריקאי גם. הנה, כתוב פה ברוסית. בורשט. שלום, מייטי. מייטי בא איתנו לחלל. ככה נראה חטיפים של חתולים. נו, מה? אני חושבת שזה... שלא. אוקיי, סגור פה. אז הטריק, כמעט בכל השפורפורות האלה, בקצה של הפקק יש מין צ'ופצ'יק כזה אחד. מי שחושב שזה כף... רקובה, הגיבו לי. אוי!
או, מותק. זה לא נראה מפתה. או, זה נראה לי מפתה. אוקיי, אני הולך לאכול. כך, כך. זה מוזר. כך, זה, תגידי לי, זה הטעם של בושט? אולי אני פשוט לא מכיר את הטעם של בושט ואני ניגלתי. יש לזה... לא, כי אני חושבת שזה יהיה משחה. בסוף אני מרגישה מרקם של בשרים, תכונים. אז זה טעם של בורש? נראה שכן. וואו! נו. אז אני... אז לא רק שזה מאוד מוזר לי, שאני לא רגיל לטעם של בורש, אז אשכרה יצא מזה. אה, נראה לי... אוקיי, אולי, אולי הפסקה? מה איזה הפסקה? אתה צריך לאכול. הפסקה. זה מוזר וזה קשה לאכול. אני רוצה הפסקה. הנה, אתגר קשה. אוקיי. אני, זה טיפה דוחה. תן לאכול קרוב? זה טיפה דוחה. וואי! אני לא רוצה כרגע. בוא נעשה הפסקה. נחזור לזה. זה אומר שהפסדת באתגר. עושים הפסקה. אני אוכל עוד מעט. אני רעבה. יש חוק קרקרים? אסור. יו, יו, זה, זה, זה מוזר, זה כאילו מטפטף. זה מרגיש כמו אוכל של תינוקות. אז זה הטעם של בוש. Yeah, פחות או יותר כן. אבל זה טעם מוזר, כי הוא, עשו את זה כמו לתינוקות. לא יודע למה ציפיתי, ש... אני לא יודע, התלהבתי, חשבתי שזה יהיה טעים. אתה חייב לסיים את זה. לא, אני לא חייב לסיים כלום. בואי נלך על קאטג' צ'יז. יאללה, כפית. אוקיי. אולי אני פשוט לא אוהב בוש. נראה לי שאתה צריך לטעום את הבורשט האמיתי. וואו! סוג של צ'יזקייק. כן, זה בעיקרון זה. I love this. מתישהו בהיסטוריה שלי, זה מוכר לי ואני מאוד רוצה אותו שוב פעם. נכון, הכנתי גבינת קוטג', כן, קוטג'. אז לפני שאני שמה את השמנת, יש לזה טעם מאוד נקי, נכון? כן. Okay. דמיין שאם הייתי שמה סוכר. This is great. וואי, אם תבוא לארץ או נמצא מקולת רוסית, אני אראה לך מה זה. אחלה. טוב, בוא נמשיך לאכול את זה במשך היום, עד ערב. אני מזכיר לי אוכל לתינוקות. מה אם נעשה 24 שעות אוכל לתינוקות? יפנים. אני לא רוצה. הם גם לא רוצים, שואלי אותם. אנחנו נכנסים לאוכלנות, כל השכנים שלנו רואים אוכל לתינוקות, יגיד... לא חשבתי על זה עד עכשיו. ואנחנו... אי אפשר להזמין מהרשת. אפשר, אפשר. גוד. אמזון יפן. אמזון. אהו! יחבתי לעצמי! ספייסמן. One step for on. And one big giant for mighty. Mighty boy! בצרות. אני בצרות. לא רוצה למות. מה אתה משחק? אני משחק ever space. בשביל להיכנס לאווירה של הספייס. רציתי משהו אולי טיפה שונה. איי, התפוצצתי. התפוצצתי! אבל לא היה לי משהו שונה. זה בסדר. למה? כי פשוט לוקחים את זה. לא מתתי. פשוט צריך להבריא טיפה. עזרתי לחיים. וואו, זה טעים. כן. משחק כיפי. חבל שאין לו יותר עומק. אני לא יודעת אם נשאר הרבה אוכל. סיימנו את הבורש. רוצה קצת תשארת? לא, לא, לא אהבתי. אכלתי בכוח. אני עדיין רעב. בטח, אנשים, האסטרונאוטים, בטח מתים מרעב שם, בירח. בחלל. בחלל, הם מתים מרעב. אולי. זה מה שלהם לאכול, חוץ מהגלידה. אז יצאנו החוצה. סוף סוף קצת מרגישים סתיו, טיפונת. רון עדיין עם... חם לי. חם לו. אני מאוד אהבתי את הגבינה הזאת. כן, השתדענו לא לזלול אותו. אני גם אהבתי, אני רוצה עוד. כך. לא, אני מתכוון, אני רוצה עוד מהסגנון הזה. לא מתכוון לאוכל של האסטרונאוטים, אבל משהו... אוכל, אוכל בני האדם שגרים בכדור הארץ. אוכל מוצק. מה זה, מה זה? נכון, זה מוטן. תביא, אני אראה להם לפחות. מוטן. מוטן. אני מנחש שזה יהיה טוב. יחסית. זה ארוחת ערב שלנו. אוי ואבוי. אוי, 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 אוי. יש אנשים שם ברקע מתנדנדים, אנחנו בפארק. היינו צריכים לצאת, זמן טוב, בוא נאכל ארוחת ערב. אנשים
מסתכלים עלינו, לא מבינים מה אנחנו עושים. בוא, תריח את זה, זה יעשה לך ריח טוב. זה כבר לא מעניין אותי, אנשים רואים אותנו מצלמים, כמובן. אוי, תפטף עליי. נראה כמו קקי של ציפור. אחי, זה... זה יום קשה. ימים האלה הם קשים. ארוחת ערב זה זוועה. זה מגעיל? אוי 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 אוי, מה אני אעשה? אני לא אצליח. אכלתי את הבורש בכוח, אבל אחרי זה אני לא מרגשתי טוב. זה מריח כמו בשר שבא מפחית. נו, אכלנו כזה במנת הרוסיות. זה כן? זה. אוי. זה מין מנת בשר כזה. איך המרקם? גרוע. זה ארוחת ערב שלך. ואתה מת מרעב. אני לא מסוגל. אנחנו מתים מרעב. יואו, חשבתי שזה יהיה פייסט כמו הצ'יז. אם זה היה... נגיד פשוט דחפו פה כבד, כן? אוקיי. וזה יוצא מפה. זה פשטט. הייתי... וואי, זה ממש... אוקיי, אני אתן לכם טוב. מכירים מתי שאתם שופכים קטשופ ונוזל קודם כל המים? זה. זה דוחה. בשר תחון כזה. מרקם מגעיל שאתה אוכל. רגע. זה לא בשר גושים. חשבתי שאם אני אכנס יותר עמוק, המרקם... שיהיה יותר מוצק. לא. פוי, יש לזה גם ריח מגעיל. לא אל מסודר. תדאגו, אנחנו נזרוק את כל הזבל שלנו. אנחנו וואו. לא משאירים פה זבל. וואו, מי גאד, בא לי להקיא. אני לא רוצה להיות... בא לך להקיא משהו שאכלת נראה כמו קיא? Yeah, אני לא רוצה להיות אסטרונאוט יותר. אוי, זה דוחה. כשיקחו את הגלידה שלהם, לא מעניין אותי יותר, אני לא חוזר לירח. הכי טעים זה הגלידה והדבר הזה. אז בוא נשלח את זה בחזרה לירח. אנשי הירח, אני שונא אותם. יחסה. מה זה השמטם? הם בשלו את זה? כן. זקנים, מה הוא מאשים את הירח? אני אומר שצריכים לטוס לירח, לכבוש את כולו ולקח את זה בשביל אנשי כדור הארץ. זה? לא, ככה להניש אותם. רון מדבר על בטן ריקה, מדבר שטויות, זה מה שקורה שהוא רעב. מה המסכנים האסטרונאוטים, מה הם עשו לך? הם חייזרים, הם כבר לא שייכים לעולם שלנו. אסור להם לחזור. כמה פעמים בסוטונים אני מרכב לי הבטן? אני מקריב את הבטן לשמח אנשים שמה. תנו לנו בלייק שאנחנו עושים את זה. אני יכול להזכיר לכם? מה? תצטרפו לערוץ, תגרמו לאנשים להצטרף, שזה יגיע מהר ל-100,000, ככה נוריד את הכל. תנו לי מנוחה, אני רוצה לחדש. אני רוצה מנוחה, איך שאני מוריד, אני מחזיר, אבל אני רוצה לתת לקרקפת שלי מנוחה. אז שיגיע ל-100,000. אתם לא יודעים איך רון נראה מאחורי כל זה? גם אני לא. אני חושב שאין לי פנים. אתה פנים. זה רק יש, כאילו, וויד. אוקיי. טוב. יהיה חלל. על הפרצוף. טוב. כמו. קרציות. מקווה שנהנתם, ביי.